אני יכולת, מה קורה איתך קריצה? מעולה קריצה קריצה, מה קורה איתך קריצה? מעולה קריצה קריצה. יש לך יופי של תמונות, גם לך לא חסרות. יש לך יופי של תמונות, גם לך לא חסרות. ניפגש במציאות, מותקת וחטאות. ניפגש במציאות, ככה זה באתרי היכרות. עולם כל כך דפוק שבא למות, בא לי למות. באתרי אהבה, אולי עדיף לחזור כבר בתשובה. הפתעה לא נעימה, איפה זאת מהגונה? הפתעה לא נעימה, איפה זאת מהגונה? זה הקופיף הזה, כבר לא יצא מזה. זה הקופיף הזה, כבר לא יצא מזה. מתקשרת מחסום, לא יצא ממני כלום. מתקשרת מחסום, לא יוצא ממני כלום. זה סיוט או מציאות, עוד הקשר חטאות. זה סיוט או מציאות, ככה זה באתרי היכרות. עולם כל כך דפוק שבא למות, אז בא לי למות. אתרי אהבה, אולי עדיף לחזור כבר בתשובה. הרחוב מלא בפרצופים זרים, סוטים, משוגעים. תחפש ברשת חברים, שם כולם מחויכים. נמאסתי כבר מאתרי היכרות. עולם כל כך דפוק שבא למות, בא לי למות. באתרי אהבה, אולי עדיף לחזור כבר בתשובה.